נכנס. וואי, יש פה מעשן. מי זה מעשן? נראה, אם אני תמר. אני נכנס למטרה הזאת. אני רואה... אנחנו שישה פה. תיבל, אויב מעשן. מעשן נכנס לשש של מישהו, תיזהרו. מעשן. כן, שימו לב, מישהו מעשן. שש, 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 שש. מי שקפ... כן, מטפס שמאלה. אני מגלגל. הוא מעשן. או, יופי, יופי. יופי. יפה מאוד. הוא עדיין טס. תודה רבה. מי ירה עליי עכשיו? הוא טס, עדיין טס. אז למה אתם לא אומרים שום דבר? תגידו משהו. הוא עדיין טס. עכשיו נראה שהוא לא טס, כי הוא לא... כן, מישהו... הוא לא מתמרן, יכול להיות שהוא נפל? כן. כן, כן, הוא...